פעם אחת ביקשתי, הייתה איזושהי התרחשות בבסיס וראיתי שקורה משהו, שמשהו הולך לקרות. היו כל מיני אנשים על אזרחי, כל מיני שבקניקים וכאלה. פשוט ביקשתי מהממפי ומהקמבץ, מהממפי של הפלוגה הלוחמת ומהקמבץ שיקחו אותי גם. שאלתי אותם מה קורה, עד שהסכימו להגיד לי, אמרו לי חיפוש נשק, אמרתי להם, קחו אותי גם. אני לא יודעת איך הם הסכימו, אני לא יודעת מה, לא זוכרת כמה ניסיתי לשכנע אותם, אבל בסוף הם הסכימו. אני זוכרת שזה היה באמצע הלילה, הייתי צריכה להישאר ערה וככה בשקט בשקט ללכת איתם. חוץ ממני הייתה שם עוד סמבטית, היינו שתי הבחורות היחידות. אני הייתי היחידה שהיא בלי, מן הסתם בלי נשק, כי לא הייתה לי שום מכשרה כזאת, רק עם, עם האפוד והכסדה. ואז התחלנו לנסוע לתוך האזורים בחברון שבחיים לא הייתי בהם, ואני זוכרת שהסתכלתי מהחלון וראיתי את כל הרחובות ריקים וחשוכים, והבנתי שכאילו עשיתי איזשהו צעד שלא ברור כל כך מה היו ההשלכות שלו, והתחלתי נורא לפחד. אני זוכרת גם ששאלתי אותם, אוקיי, רגע, אנחנו מגיעים לבית, מה אני עושה? ואז אמרו לו, פשוט תרוצי איתנו. כאילו, פשוט זה, תצמדי למישהו אחד ותרוצי. אז בהתחלה, בירידה מהג'יפ שכולם התחילו לרוץ שם לכל מיני מקומות, אז נצמדתי לקמבץ, ואז עליתי במדרגות, זה הבית גבוה כזה, עליתי במדרגות ונצמדתי למפ"י. וזהו, ואז נכנסנו, האבא פתח את הדלת כזה. הם היו נורא מאומנים, אבא היה עם חלוק, נכנס, ישר נכנסנו פנימה, מהר מאוד האימא, ועם ילד או ילדה עליה, ועוד איזה ילד קטן צעיר, ועוד איזה אישה מבוגרת, נעמדו בפינה של החדר, זה הבית מאוד גדול, של החדר שנכנסנו בו. ואני בהתחלה נכנסתי כזה בצעדים מאוססים, הסתכלתי על הקירות, היו כל מיני תמונות של ירושלים, שזה נורא הפתיע אותי שיש תמונות של ירושלים גם בבתים שלהם, והיו כל מיני כתובות על הקיר בערבית, ותמונות של סדאם חוסיין, כאילו קלטתי שאני באמת בבית של פלסטינים, בחיים שלי לא הייתי בבית של פלסטינים קודם. והדבר הראשון שאני זוכרת מהחוויה הזאת, זה המבט של האישה, שהסתכלה עליי ופשוט התביישתי. הרגשתי ש... אז חוצפנית אני, שבאתי רק בשביל, כי הייתי סקרנית, כי רציתי להיות חלק מהחבר'ה, ורציתי להיות שם ולראות מה זה. כאילו, ואני נכנסת אליה הביתה באיזה 2 לפנות בוקר, וכולי, סתם, מסתכלת על כל הדברים, מסתכלת על הכל. נכנסו מן הסתם הרבה שוטרים, והם התחילו להפוך שם את כל הדברים, ומהר מאוד הכל היה על הרצפה. אני זוכרת שבשלב מסוים שאלתי את הממפי, הלכתי כל הזמן עם הממפי, כי גם נורא נורא פחדתי פתאום שמישהו ישלוף משהו, לא יודעת, הייתי כל הזמן בפחד שמשהו יקרה, שהשקט הזה, שהצורה שבה זה מתנהל הייתה נראית לי לא הגיונית. אבא הלך איתנו מחדר לחדר, כל האנשים והזקנות, הזקנה והילדים היו בצד, ואני זוכרת ששאלתי את הממפי אם אנחנו עוזרים להם לסדר אחר כך, כי הייתי כל כך תמימה, אנחנו נעזור להם לסדר אחר כך את כל הבלגן הזה, כי ספרים ובגדים וממש. ואני זוכרת גם שבאותו רגע חשבתי שמה היה קורה אם היו נכנסים אליי הביתה באמצע הלילה, ומישהו היה ככה עובר עם אבא שלי בחדר, מחדר לחדר, והייתי מסתכלת מהצד והייתי רואה את ההשפלה הזאת. ואני זוכרת שזה כל הזמן הלך איתי. ואני זוכרת שגם דיברתי עם הממפי, והוא אמר לי שפשוט אין דרך אחרת לעשות את זה, שזאת הדרך היחידה. זהו, זה נמשך עוד קצת, עברנו מחדר לחדר, אני זוכרת את הרגע שבין כל הבלגן מצאנו קלטות פורנו של האבא, ואת הבושה שהייתה, כאילו השוטרים נורא התלהבו, זה היה כזה מין קטע כזה של איזה מגניב, מצאנו משהו סקסי בתוך העניין הזה, ואני זוכרת את הבושה של האבא, שאנחנו מסתכלים, אני זוכרת שהוא הסתכל עליי גם, שאני עמדתי שם וראיתי את ההתלהבות הזאת, זה אפילו עוד יותר הביך אותו ממה שכל הסיטואציה הביכה אותו. וזהו, הדבר הבא שאני זוכרת זה היה שלב שבאמת לא מצאו שום דבר, והסתכלו על הקירות וניסו לראות איפה עוד אפשר להפוך ולשגע את זה. וכבר כאילו נורא רציתי שיגמר ושניצא משם ושדי מספיק, היה לי מספיק מהחוויה הזאת. ואז המ"פ בא ואמר לי שצריך לחפש על אנשים.
שאני והבחורה השנייה שהייתה איתי, הסמבטית, צריכות לחפש על אנשים אם יש להם נשק. עכשיו, הבחורה השנייה שהייתה איתי הייתה כבר, יש לה, היה לה ניסיון בכמה מבצעים כאלה קודם, אז היא נגאלה, אבל היא כבר עשתה את זה בעבר. אני הייתי בשוק. וזהו, אני לא זוכרת שלא הבאתי איזושהי התנגדות, פשוט עשיתי מה שאמרו לי. הוא הכניס אותנו לאיזה חדר קטן ליד המטבח שם בצד. קודם כל חיפשנו על האימא, על הבחורה שהייתה יחסית צעירה, כי אני זוכרת שכל הזמן חשבתי על זה. וזהו, אני זוכרת פתאום את הרגע שאני והבחורה שהייתה איתי נמצאות מולה בחדר קטן, ומה עושים לעזאזל? כאילו, לא, אני זוכרת שלא יודעת מה אני צריכה לעשות. וזהו, אמרנו לה להוריד את הייתה עם פיג'אמה כזאת, אמרנו לה להוריד את הבגדים, לא הפשטנו אותה לגמרי, אני מודה. ואז התחלתי לחפש עליה, כמו שהם חפשים בסרטים. כאילו, לא ידעתי מה אני אמורה, איך אני אמורה לעשות את זה בכלל. ואני זוכרת את הריח, אני זוכרת שזה הגעיל אותי שאני נוגעת במישהי שאני לא מכירה, ועוד שאני, אני זוכרת שפשוט נגעלתי מהריח. וזהו, הפעם הראשונה הייתה מאוד מאוססת. כאילו, אני עשיתי את הפעם הראשונה לפי דעתי, והבחורה שהייתה הייתי הסתכלה עליי, ואני זוכרת שבשלב מסוים גם דיברנו על זה שאני אמרתי שלא מעניין אותי מה יהיה, כי דיברנו בינינו עוד לפני שנכנסנו לחדר, שיש בחורות שמחפשות עם כפפות בתוך, כאילו, בדיקה חודרנית בתוך הגוף שלהם. ואני זוכרת בשלב שהחלפנו את שהאישה הצעירה יותר יצאה החוצה והאישה המבוגרת עמדה להיכנס, ואמרתי לה שבאמת מבחינתי שיהיה להם פצצה בפנים, אני לא דוחפת את הידיים שלי לשום מקום. וזהו, האישה המבוגרת נכנסה, ואז חיפשנו גם עליה, גם אותה לא הפשטנו עד הסוף. וזהו, בבית הזה זה נגמר. זאת אומרת, יצאנו חוץ, המ"פ לא שאל אותנו, מן הסתם לא מצאנו כלום, כי גם לא ממש חיפשנו כנראה. המ"פ לא שאל אותנו איך היה, עד כמה הפשטנו כלום. כאילו זה היה מין איזשהו משהו כדי לעשות על זה וי ולהגיד שעשינו. בפעם השנייה כבר, זה לא שפחות נגאלתי, אבל עשיתי את זה באיזושהי צורה יותר מכנית, כבר לא, זה היה פחות שוק. ואחרי שסיימנו עם הבית הזה, עוד יצאנו אחר כך לבית אחר, שהיה בית קטן כזה שהיה בחצר, וגם שם היינו צריכות לחפש על אישה שהייתה שם, ואת זה אני כבר זוכרת שעשיתי כמו מכונה, פשוט עברתי לה על הגוף, הסתכלתי לראות שאין שום דבר בכל מקום. אני זוכרת שנגעתי להם בציצים, וזה הגעיל אותי שאני נוגעת לבחורה אחרת בציצים. וגם איפה יכול להיות לה על בציצים סכין, פצצה, whatever, או נשק, חלקים של נשק. וזהו, והלילה הזה היה משהו שאסור היה לי לדבר עליו. כשיצאנו משם והיינו כבר בדרך לבסיס, אז אני זוכרת את התחושה הזאת של אני לא מנה שהייתי בבית של פלסטינים באמצע הלילה, אני לא מנה שככה נראה חיפוש באמת, ואני לא מנה שחיפשתי על נשים, ועוד יותר לא אמנתי שאני לא יכולה לדבר על זה, המ"פ הבהיר לי בצורה מאוד מאוד ברורה שכאילו אסור לי לדבר על זה, אסור לי להזכיר שלקחו את המש"קית חינוך לחיפוש נשק, אין שום צורך שאף אחד ידע על זה. וזהו, דיברתי על זה קצת עם הבחורה שהייתה איתי למחרת, ולא דיברתי עם זה עם אף אחד, בכלל. אפילו לא דיברתי על זה עם עצמי, אני חושבת.